התגדל והתקדש מרבה. כ-100 אנשים הגיעו היום לבית העלמין בקיבוץ עינת כדי לחלוק כבוד אחרון למרסל ניניו, אחת מגיבורות פרשת הריגול המצרי שנכשל אי שם בשנות ה-50. סבתא אהבה אותי מאוד. אני יודעת את זה כי גרמה לי להרגיש אהובה. וזה דבר שלא כל אחד יודע לעשות. להלוויה הגיעו גם כמה מנידוני קהיר, חבריה לחוליה של מרסל, חברים שאיתם שמרה על קשר בשנים האחרונות רק מרחוק, בגלל מצבם הבריאותי. לא מאמין שהיא הלכה, גיבורת ישראל, מרסל. ואני לא אשכח אותה לעולם. לעולם. ניניו הייתה חלק מרשת שריגלה עבור ישראל במצרים במטרה להפיל את שלטונו של המלך פרוק. אחרי שאחד המבצעים נכשל, היא נעצרה ונכלאה ל-15 שנות מאסר בכלא המצרי. לבסוף היא שוחררה אחרי מלחמת ששת הימים במסגרת עסקת חילופי שבויים. היו אנשים ששמרו עליי, וברגע שהשמירה לא הייתה מאוד קפדנית, הייתה לי אפשרות לקפוץ מהחלון ו... לנסות להתאבד. ראש הממשלה בנימין נתניהו ספד למרסל בטוויטר. מרסל פעלה באומץ לב ובמסירות נפש למען ביטחון ישראל. בשם כל אזרחי ישראל אני מצדיע לה בהערכה ובהוקרת תודה. מה מניע אותה לפעול למען המדינה? מדינה רחוקה שבה לא ביקרה התשובה ציונות. את גבורתה הוכיחה פעם אחר פעם בפעילות החשאית למען מדינת ישראל, באופן בו עמדה בעינויים ובחקירות שעברה בכלא המצרי. מעבר לדברי השבח על פעילותה של המרגלת הישראלית, כהן מצא את הזמן לעקוץ את הממשלה על מאמציה להחזרת יתר הנעדרים. האירוע הזה מזכיר לכולנו, וגם הנוכחות של אחיו של אלי כהן, זכרונו לברכה, אברהם כאן, שיש לנו כמדינה מחויבות מתמשכת להביא תמיד, מכל מקום, את שבויינו, את נעדרינו, ואלה ששילמו את המחיר היקר מכל עבור מדינת ישראל לקבורה כאן. מרסל ניניו, בת 89 במותה, הייתה אמורה לחגוג יום הולדת 90 בעוד שבועיים. היום היא נתמנה לצד בעלה, יהי זכרה ברוך. עוד יש מפרס לבן באופק, מול ענן שחור כבד, כל שנבקש, לא